מכינה, אבל אתה לא יודע מה מצב במצב הזה. נכון, כמו שאתה אמר, הכלבו לא יכול. לא, אז תראה, כל השיחה דיברנו, ההתקשרות של הצדיק האמת, תפילה והתבודדות ועבודה, והדגשנו, זה עבודה, זה עבודה כל החיים שלנו, שאנחנו מתחברים עם היסודות האלה, להתחבר עם הצדיק, להתחבר עם תפילה, להתחבר עם ההתבוננות שהכל לטובה, ואז אנחנו יכולים, להגיע, אנחנו מתקרבים, זה העבודה שלנו. הוספנו, בסוף השיחה הוספנו, שחשוב לזכור עוד דבר, שיש הנהגה שהיא לגמרי למעלה מן הטבע. זה נקודה מאוד חשובה לזכור את הנקודה הזאת. אם אדם ילך בצורה הזאת, אני רואה את זה כמו כדורי הרגעה כאלה. אבל ברגע שבסוף, הוא יכול, השם ייתן לו את הסיוע ויוציא אותו ממנו, כן, כל מה שאמרנו בסוף השיחה זה זה, זה הנקודה הזאת. למה הדגשנו את זה? כי באמת אדם לא מאמין שהוא יכול לצאת מזה לגמרי. מהתסכולים, מההקפדות, כל אחד לא מאמין שהוא באמת יכול. למה לא מאמין? אתה יודע למה לא מאמין? כי אדם חווה בתוכו חוויה והרגשה שיש פה מקום בלתי אפשרי. והוא צודק, אנחנו צודקים בזה. זה באמת בלתי אפשרי. אבל למי זה בלתי אפשרי? לנו. לנו, לא, לנו זה בלתי אפשרי. האדם לא יכול להוציא את עצמו. רק מה שהוספנו בזה, שכמו שאנחנו רואים בהרבה דברים שאנחנו בכלל לא מנהגים על ידי הטבע. ברגע שאנחנו חידדנו את זה שאנחנו נדע, ברגע שאנחנו נרצה ונשתדל ונעשה את שלנו, הקדוש ברוך הוא יוציא אותנו מהדבר הזה. זה הנקודה, ואני יודע שהיום זה מאוד חסר ההתחברות עם הנקודה הזאת. כמעט כל התסכולים שלנו באיזשהו מקום נובעים מזה שאדם אומר, טוב, אני אוכל להגיע למקום שאני אוכל לתפקד בחיים. בסדר, אני לא אתאבד ולא ירוג אחרים. כן, בסדר, אז אני אוכל לתפקד בחיים כאדם נורמלי. אבל לצאת מהתסכולים, מהכאבים, מההגבלות, מההקפדות שלי, זה בלתי אפשרי. למה אדם אומר את זה? כי הוא חווה בתוכו שהוא לא יכול. וזה נכון. זה באמת נכון. רק המחדדים... זה נקרא יאוש עכשיו? כן, זה נקודה של יאוש, בהחלט. אבל אנחנו מחדדים. באמת אדם מהצד עצמו לא יכול. אבל הקדוש ברוך הוא כן יכול. והקדוש ברוך הוא יעשה את זה. הוא יוציא אותנו מכל זה. ואדם יכול גם לזכות בחייו לצאת מכל הדבר הזה, לא רק לבחינה של העתיד לבוא. כדי שנזכה להנהגה הזאת, אנחנו מצדנו חייבים להאמין שיש כזאת הנהגה. וחיזקנו את זה שבאמת, באמת כל הדור שלנו מונהג בהנהגה הזאת. אדרבה, אחד מה שאנחנו רואים בדור שלנו, שכולנו מונהגים מההנהגה הזאת. כל אחד יודע בנפשו מה הוא רצה לעשות, ואיפה הוא היה, ומה היו המחשבות שלו והתוכניות שלו. ותראה איך הקדוש ברוך הוא, פתאום ברגע אחד, בעצם סובב את האדם ברגע אחד, את כל החיים שלו. כל אחד בדור זה ככה. זה לא... אז להתחזק מזה, כמה ההנהגה עלינו היא לא טבעית בכלל. אין, אנחנו לא מונהגים בהנהגה טבעית. אנחנו, עם כל מה שעובר עלינו בדור הזה, כבר ראינו או שהולכים עם אקדחים, לראות באנשים מהתסכול, או שמכינים ערכה של סמי הזיות שלא רוצים להכיר את העולם הזה, או שאדם עוד יותר מיואש פשוט אדם יתאבד, אבל לא רוצה להרוג, לא רוצה להרג. גם עובדים בבדיחות קצת, אבל היינו עושים דברים מאוד קיצוניים. ותשימו לב, אנחנו לא עושים את זה, ולא רק שאנחנו לא עושים את זה. יש דבר יותר פילי מזה שאנחנו בכלל מתחזקים, לא מרביצים אחד לשני. מה אנחנו מחדדים בזה? את ההנהגה הלא טבעית שאנחנו מונהגים. לראות את ההנהגה הלא טבעית שאנחנו מונהגים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.